אופירה סייג ובעלה גילי מנקין הצליחו להתגבר על הקשיים וחזרו להיות יחד. אין כמו משפחה. תפסנו דקלה דאיטי מחתונה ממבט ראשון בחוף הים, וגילונו שהיא נראית מדהים גם כשהיא לא לובשת שמלת קלה. כתבי החדשות השורו את הז'קטים המחוייתים והניבות באולפנים, עלו על אאוטפיטים חגיגיים והגיעו למסיבת פרידה. דונלד טראמפ, שהגיע לביקור בלונדון, הספיק להעליב את מייגן מרקל וזכה לקבלת פנים קרירה מבעלה, הנסיך הרי. ונסיים בתקרית הלא פשוטה שהראה למיילי סיירוס, הזמרת הותקפה בברצלונה בזמן שבילתה עם בעלה. הרבה אירועים קרו השבוע ולנו חשוב לשמוע מה דעתכם, אז היכנסו לסקר השבועי ותראו לנו מה אתם חושבים על כל מה שקרה בביצה.